פתיחת קופסה של ליפ מונתלי, אז הם שלחו לי עוד חבילה, וכשאני רואה את החבילת הזהב הזה, כולי מתרגשת לראות את זה, כי אני יודעת שיש המון דברים טובים בפנים. אז ליפ מונתלי זה מנוי חודשי של שפתונים, אבל גם מגיע אולי מוצר אחד שהוא לא קשור לשפתונים, זה יכול להיות צומק או צללית, אולי משהו קשור לאיפור, אבל זה לא שפתון, שזה נהדר. אז בואו נתחיל לפתוח, בואו נראה מה המוצר הראשון. זה המוצר הראשון, מה זה? ג'לי פונג פונג, וככה זה נראה, וואו, זה נראה משהו כבר בשבילי. אני מאוד אוהבת עיצובים ייחודיים ויפים, בואו נפתח את זה. אז הנה הג'לי פונג פונג, זה שם חמוד בשביל שפתון, והוא מוקשט בבלונים, והרקע שלו צהוב, אני ממש מאוהבת בזה, זה עיצוב ממש מושך. אם הייתי רואה בחנות הייתי מיד קונה, כי אני מאוד אוהבת העיצובים החמודים, או שמישהו משקיע בעיצוב ואני ישר קונה באריזות כאלה. אז הגוון הוא מין קצת גוון טבעי כזה, נהדר לקיץ, אני חושבת שזה גוון מאוד יפה לקיץ. בואו ננסה עליי. ממש נחמד, צבע מאוד מאוד בהיר, נראה לי עם סגנון איפור אחר זה יתאים יותר, כי התאפרתי בשביל הסרטון ולא בשביל השפתון הזה, אז נראה לי אם הייתי מתאפרת קצת אחרת זה היה נראה הרבה יותר יפה עליי, אבל מאוד בהיר, נהדר לקיץ, אני חושבת שזה מקסים. בואו נוציא את המוצר הבא, יש לי את זה שקוראים לזה פינק גלו, ומאחורה כתוב cruelty free. נהדר, לא ניסו את זה על ארנבים חמודים. בוא נפתח, בוא נפתח, בוא נפתח, בוא נפתח. איזה שפתון. תראו את זה. נראה כמו color stick. color stick כזה. pink glow. נעשה את זה על היד שלי. הגוון קצת מזכיר את השפתון הקודם. הרבה יותר בהיר. סליחה. ממש זה נראה אפילו כמו היילייטר מאשר שפתון. אה, לגמרי. תראו על היד שלי. בוא נראה אם אולי יתאים לי פתאום קצת סומק? אני צריכה מראה. אז לא נראה לי שזה שפתון. לא כתוב שזה שפתון. אוקיי, אז קיבלתי קצת היילייטר. בואו נוציא את המוצר האחרון, ביה בומשל, the one stick, וכתוב פה על המדבקה sweetness. בואו נראה מה כל כך sweetness בזה. אוקיי, זה כבר לא שפתון, זה נראה כמו סומק. וואו, תראו את הביגמנט הזה, זה חזק. בואו נעשה את זה עליי. הגזמתי, אבל הגוון יושב יפה, אבל עליי, אהבתי את הגוון. אז לפחות יש לי סומק חדש. בואו נראה את המוצר הבא. קיבלתי עוד סטיק. בואו נפתח אותו. אז הנה השפתון, ליפ קולר סטיק. הוא נראה ממש בורדי, כזה לא מתאים בדיוק לאווירה של קיץ. זה גוון יותר מתאים לסתיו, לדעתי. שמתי את הגוון הזה וכן מתאים לסתיו, אבל עדיין יושב יפה עליי, תראו זה יופי. אבל רציתי להגיד ששווי של כל החבילה הזאת שיש לי פה, $69.95, שזה המון. אז אם אתם אוהבים שפתונים ומכורים על זה, זה אחלה מנוי בשבילכם, זה פשוט מושלם לאוהבי שפתונים. כל חודש בא לכם איזה משהו אחר, אולי הפתעה קטנה, חברה שלא ידעתם, ופתאום גיליתם משהו שכאילו יפיל אתכם מהרגליים. וזהו חברים, אני מקווה שנהנתם מהפתיחת קופסה של ליפ מונתלי, תודה תודה שצפיתם, אם אתם רוצים לפרגן תעשו בלייק, שתפו, הירשמו לערוץ, וזהו, תנה! בוא נתחיל מהשרשרת. קיבלתי שרשרת כזאת, fashion jewelry, מה שכתוב פה, accessory. נראה מאמן, דווקא הייתי עם שמלת מקסי האפורה שלי. ייי.
ואני אפתח את זה פה. אוקיי, פתחתי את זה, אז ככה זה נראה. אז יש לי מין משושה, אני לא יודעת איך קוראים.